אנחנו נלמד עכשיו איך להריץ קובץ קוד שכתבנו אותו בפייתון. בואו נתחיל, רשמתי פה איזה כמה מערכות באנגלית, כמה הסברים, בואו נראה אם זה באמת תופס את העניין הזה פה. יש פה hit winky או click on start button, אז או שאני נלחץ על כפתור המקלדת או שאני נלחץ על הכפתור התחל, אני ארשום notepad, זה יפתח את הכתבן שלנו. hit enter ונוטפד נפתח. פה אמנם לא רשמתי, אבל אני יכול כבר להכניס את הקוד כדי לראות שמשהו עובד. אז פה אני אכתוב את הקוד שלי בפייתון, כן? אנחנו בפייתון. זה אומר שאני ארשום עכשיו, לדוגמה, print hello world. כתבתי פה קוד, שימו לב שלא צריך את הנקודתיים או נקודה פסיק backslash. אפשר פשוט לרשום ככה ולרדת שורה ולרשום my name is mail. אחלה. רשמתי פה כמה שורות קוד. עכשיו אנחנו נלחץ על file ואז save, והוא יגיד לי שמור את הקובץ איפשהו. אז בואו נגיד שישמור אותו ב-my documents, כאן documents, בסדר? איפה שזה אומר. אני אלך לשם של הקובץ, כמו שרשום כאן, וחשוב להביא לו סיומת של py, כי אז אני אדע לפתוח את הקובץ פייתון הזה. אז אני אקרא לקובץ הכי קל לקרוא לו, נגיד app.app.py. נותן לו save. אחלה. עכשיו רשום פה ללחוץ ווינקי והכפתור E במקלדת, או ללכת למיי קומפיוטר ופשוט לנווט למקום שבו נמצא הקובץ. אם אני ללחץ ווינקי פלוס E, בוא נראה מה זה עושה, ווינקי ו-E, פותח לי פה את המחשב שלי, ויכולתי באותה מידה פשוט למזער כאן את ההוראות, אין לי פה את המחשב שלי, אז הייתי צריך פשוט ללכת לכאן ללחוץ קומפיוטר. שזה פותח את אותו דבר. בואו נראה. וואלה, מגניב. אני מעדיף את הווינקי E. יותר נחמד. סבבה. עכשיו אני צריך לנווט למקום שבו שמור הקובץ. להזכיר לכם שאמרתי אותו בדוקיומנט שלי. אז אני נלחץ על דוקיומנטס. עכשיו אני יכול להראות לכם קטע הזוי למישהו ששומר את הקובץ ישירות בתוך דוקיומנטס. ואנחנו נראה לזה גם את הפתרון. אני חייב להראות כי זה בטוח משהו שיקרה לכם. אז רשום פה click the address bar, אוקיי, click the address bar, type cmd, תן לו enter. מה הבעיה? הוא הולך ל-Windows System 32. זה לא בסדר, אני צריך שהנתיב פה יהיה ל-My Documents שלי, וזה ממש לא נתיב ל-My Documents שלי. איך אני יכול לפתור את זה? לא לשמור קבצים ישירות ב-My Documents. אז יש כמה אפשרויות. או שתשמרו את הדברים על השולחן העבודה שלכם ישירות, וזה יעבוד. או שתשמרו את הדברים בתוך ה-My Documents, אבל בתוך תיקייה. אז אם אני אעשה פה עכשיו תיקייה חדשה, הנה new folder, אני אקרא למייר, ואני אגרור את הקובץ שלי או אעתיק אותו לשם. עכשיו אני נכנס לתיקייה שלי שנמצאת בתוך הדוקיומנטס. עכשיו אני אעשה מה שרשום כאן, לוחץ על השורת כתובת, רושם cmd, נותן enter, הופ, פתאום פתח c, users, מייר, documents, ומייר זה התיקייה שפתחתי עכשיו. השלב הבא שלנו, תרשום פייתון ואז שם הקובץ שיש לך בתוך התיקייה הזאת. אוקיי, בוא נעשה את זה, פייתון, רווח, אני ארחיב את זה קצת שנוכל לראות את ההמשך של מה שקורה פה, app.py, תן לו enter, הופה, זה עשה בדיוק את מה שאמרתי לו. עכשיו אם אני רוצה להמשיך לערוך את הקובץ ולהשתעשע איתו, קודם כל פה אני אסגור את זה. אני לא רוצה שזה יהיה פתוח יותר. נגיד עכשיו סגרתם את הנוטפד ובא לכם להמשיך לערוך את האפליקציה שכתבתם. כל מה שצריך לעשות זה ללכת לקובץ ששמרתם מבעוד מועד, כפתור ימיני, open with. למי שיש פה כמו שאני בווינדוס 7, תלחצו על ה-other programs ופשוט תבחרו בנוטפד. הוריד את ה-always use, שיפתח את זה רק, ככה רק שאני בוחר. ולא כל פעם שהוא רואה קובץ עם סיומת py שיבחר בנוטפד כדי לפתוח אותו. אז הורדתי כאן את הדבר הזה ואני אפתח את זה עם נוטפד. והנה, אפשרות אחרת שאני יכול לפתוח את הקובץ הזה ולערוך אותו, זה לעשות מה שעשינו מלכתחילה. ללחוץ על כפתור התחל, נרשום נוטפד, לבחור בנוטפד, וכשאני בנוטפד, לעשות file ואז open, ואז ללכת לקובץ ששמרנו מלכתחילה, שזה בעצם ב-documents, מייר, לא רואים אותו כי הוא מחפש קבצי טקסט, אז אפשר לעשות ככה ולהגיד לו תראה לי את כל הקבצים, לא רק קבצים שמסתיימים ב-TXT, ואז אני רואה את הקובץ אפ שלי,
אז אני יכול לעשות open והוא נפתח, אני יכול להמשיך לערוך אותו, בוא נדפיס עוד שורה, this worked, יש, איזה כיף, אני שומר, הולך שוב לקומנד prompt, ורושם python app.py, תן לו enter, ותפס. למה זה באמת תפס? כי אחרי שהוספתי שורת קוד, שמרתי, אם אני ארשום פה print another row, ואז אני אריץ, לא יקרה שום דבר, למה, כאילו זה לא הוסיף את השורה הרביעית, למה? כי לא שמרתי את הקובץ, אז חשוב לשמור את הקובץ, ואז להריץ. יותר נחמד.